תסתכל אם זה בסדר, הם רואים. לא, לא, בשאלה. הרי, היה, תשב אחורה. לא, אתה חתוך, הרוז, צריכים יותר לכיוון למטה. למה, איך זה למה? לא, לא, ההפך, ככה, כן, ככה. תשב שב אחורה רגע. רק שנייה. דקה, תן לי דקה, אתה אחרי מוף מדרג דקה. אתה רוצה לקרבת יותר אליך, או שבסדר? בסדר, גם נראה שזה טוב. אוקיי, תגיד רגע עכשיו שלוש שנייה. דבר רגע, רגיל. אנחנו כבר היום נמצאים. אוקיי, רק שנייה. יום לפני ערב חודש תמוז. מחר בעזרת השם, ביום שלישי, אנחנו בערב ראש חודש תמוז. טוב שיניים בייז. רגע, שנייה, אחי, מכילה רגע. האמת, אני מודיע שלא נתחיל לדבר על זמן, שלא עכשיו. טוב, נתחיל. חבר. יש ספרים הקדושים שכותבים שתמוז זה הראשי תיבות של זמני תשובה ממשמשים ובאים. אני לא זוכר בדיוק מי אומר את המאמר הזה פירוש, אבל זה פירוש נפלא. יש מאמר חז"ל, אחורי הארי ולא אחורי אישה. פירוש הפשוט זה עניין של שמירת עיניים, יש איסור הלכתי גם, תמיד באיזושהי רמות של פרטי ההלכה בזה, שאדם אסור לו ללכת אחורי אישה, לשבת אחורי אישה, זה עוד יותר קל ברכבים, כי אדם יכול לסגור את העיניים. ללכת, בדרך אדם לא יכול לסגור את העיניים, יש בעיה הלכתית ללכת אחורי אישה. מצד החומרה של העניין, החז"ל אומרים שכדאי לבן אדם ללכת מאחורי הארי, שזה לכאורה דבר מסוכן מאוד, וללכת מאחורי אישה, כי זה סכנה רוחנית. שמעתי פעם בשם אחד הצדיקים, צדיקים שלפני איזה 200 שנה, אני לא זוכר בדיוק אבל את השם של הצדיק הזה שהוא פירש, שאנחנו יודעים לפי המזלות, אז חודש אלול זה מזל בתולה נקרא בחזון, וחודש תמוז זה מזל אריה. זה הפירוש של הרמז של המאמר חז"ל. בני אדם בדרך כלל מתעוררים לתשובה כשמגיע ראש השנה. שכתוב במדרש, להכין הספרדים, מתעוררים בתשובה עוד תחילת חודש אלול, מתחילים כבר אז את הסליחות. אנחנו האשכנזים, ממשיכים לישון, שבוע לפני ראש השנה, מתעוררים כבר, סליחות. יש כאלה מתעוררים בערב ראש השנה. אז חז"ל אומרים בדרך רמז, כדאי לבן אדם להתעורר בתשובה אחורי הארי ולא אחורי אישה. לא לפני שמגיע אלול, רק לפני שמגיע האב, בחודש תמוז. חודש אב, הרי צדיקים אמרו, זה ראשי תיבות, אלול בא. הגיע חודש אלול, מי לא שמע על הסיפורים על המשגיחים בישיבה, חזק לוינשטיין, ועוד ועוד ועוד, שנתנו דפיקה על השולחן, אומרים לזה בשם רבי ישראל סלנטרות, אלול! נפל פחד גדול על היהודים, המילה אלול בעצמה, זה כבר המשיך פחד. הדורות שלנו, דורות שנחלשים יותר, ואין את ההרגשה הגדולה הזאת של היראת שמיים, של הפחד מיום הדין. אבל בכל זאת, המציאות היא שאנחנו מתקרבים ובאים ליום הדין הגדול והנורא של השנה החדשה, של תשע"ג. בפרט אנחנו נמצאים כהיום בזמן מיוחד מאוד. הרבה מקורות יש, מהרבה צדיקים. זה מתחיל בעיקר מהגאון מווילנה, בפרט בספר כל התור, שכתב אותו רבי נחמן מנדל משקלוב, שמדבר על העניינים של הגאולה וביאת המשיח, איך זה יהיה ובאיזו צורה זה יהיה. והגאון מווילנה בפירוש שלו בספר ספרא דצניעותא על הזוהר, שם הוא מרמז רמזים על העניין הזה. ומתוך זה הרבה צדיקים דיברו על השנה הזאת ועל השנים הבאות, מתשע"ב עד תשע"ה, שזה זמנים מיוחדים לגאולת כלל ישראל. ונכון, מבחינה חיצונית, כשאנחנו מסתכלים, זה לא כל כך נראה לנו. זאת אומרת, זה נראה על פניו גאולה, משיח. המצב נראה בדיוק הפוך, אפשר להגיד. איזה צרות, איזה אסונות, גם גשמיים, סכנות גשמיות מאוד. כל הסכנות שיש היום מהשכנים של העם היהודי בארץ ישראל, בלבנון עם נסראללה, בסוריה עם אסד, באיראן עם אחמדינג'אד, סכנות גדולות מאוד שלא יודעים כל יום מה ייוולד. והעיקר סכנות רוחניות.
המציאות הקשה של העם היהודי בכל העולם כולו, הניסיונות הקשים שיש היום מהכלים החדשים של האינטרנט, שזה נכנס בתוך הרבה מאוד בתים והרבה מאוד צעירים, צעירות בעם היהודי, יש להם את הכלים האלה. זה לא נראה כל כך שאנחנו נמצאים ברגע גדול שהולך לפרוץ גאולה, ישועה, אבל בכל זאת אנחנו יודעים בדיוק הפוך, שהצדיקים אומרים שכל מה שקורה גם בגשמיות וגם ברוחניות, זה רק מרמז על משהו הרבה יותר עמוק מבחינה רוחנית. יש צדיקים שאומרים שזה הסוד של מאמר חז"ל, יש מאמר חכם, אין גיבור כמתייאש. דווקא בזמן האחרון של הגלות, שהסטרחה וכל כוחות התאומה, הגשמיים והרוחניים, הם מרגישים את הייאוש. הם רואים, כוחות התאומה יודעים הרבה יותר ממה שאנחנו יודעים. אז הם נבהלים, והם מנצלים להוציא את כל הכוחות שלהם נגד העם היהודי. יש פירוש מפורסם, שהרבה רבנים וצדיקים עוד מדורות קודמים אמרו, שהגמרא אומרת, שכשתוקים בשופר בראש השנה, היצר הרע, הסטרא אחרא, מתבלבל. חז"ל אומרים בגמרא בבבא בתרא, שהוא השטן, הוא המסית, הוא היצר הרע, הוא המקטרג. זה אותו כוח טומאה שמחטיא אותנו, הוא בסופו של דבר עולה בשמיים ומקטרג כל לילה, בפרט כשמגיע ראש השנה. אז הגמרא אומרת, כשמגיע כל השופר, זה אחד הסיבות שאנחנו תוקים בשופר, כן. גם בחודש אלול, כדי לבלבל אותו. התוספות כבר מביא שם לכאורה, זה קשה להבין. כל שנה הוא רואה את זה. שנה, זכר את זה משנה הקודמת גם. זכר שלפני שנתיים. מה הוא מתבלבל כל כך? כתוב שביום ההוא, לפני ביאת המשיח, לפני הגאולה, בחזון אחרית הימים, ייתקע בשופר גדול לחירותנו. ואז כשיש את השופר הגדול הזה, בכל ראש השנה, בכל חודש הוא מתבלבל. בשנה שעברה שמע את זה גם, הוא כבר צריך להירגע. אז תוספות אומר, וזה מרומה שם לתוספות. הוא הרי שומע דברים שאנחנו לא שומעים. תסית רעך, כוחות התאומה, כשהם רואים את ההתעוררות שיש בעם היהודי, הם מרגישים למעלה שהנה, אולי באמת עכשיו זה מתקרב. נכון, שנה שעברה זה לא הלך. לפני שנתיים הוא אומר, ברוך השם, זה לא הלך להם. אבל אולי השנה זה כן ילך. עד במיוחד שאנחנו מאמינים, בני מאמינים, שאנחנו לא מתרחקים מהגאולה, אנחנו רק מתקרבים לגאולה. אף אחד לא יודע מתי זה יהיה. הרמב״ם כבר כותב בהלכות מלכים, פרק י"ב, דברים אלו לא ידע בהן אדם איך שיהיו, עד שיהיו. אבל אין ספק שאנחנו רק מתקרבים ולא מתרחקים. ומי יודע, אולי באמת, הביתה באחישנה, כבר מתקרב בצעדי ענק. לכן זה הרבה יותר מחייב אותנו לקראת הימים הבאים לקראתנו, חודש תמוז, חודש אב, חודש אלול, לקראת חודש תשרי של השנה החדשה, להתעורר ולהבין לקראת מה אנחנו הולכים. אנחנו יודעים, לפי מה שחז"ל גילו לנו, מסכת נידה, שהיום זה אפשר להגיד, זה הדבר ביתו, מה טוב, זה הדף היומי של חלק גדול מהעם היהודי שלומדים את מסכת נידה כרגע. שם יש הרבה מאמרי חז"ל שמגלים לנו את הגודל, הפגם של רחמנא ליצלן שנקרא בשולחן ערוך זרע לבטלה. הפגם הנורא והעצום הזה, לכאורה יכול לבוא לבן אדם להגיד, נו, יש הרבה דברים יותר חמורים מזה, ולכאורה הוא יהיה צודק. מבחינת השקפת ההלכה, יש עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, שזה ייהרג ואל יעבור. הפגם הזה לכאורה נקרא פגם של אב דאורייתא, ונשמרתם, וכאן שלא יערער אדם ביום, שלא יבוא לידי טומאה בלילה, אדם יכול להקל על עצמו ולהגיד, זה לא מי יודע מה. אבל השולחן ערוך, הבית יוסף, הוא כבר פסק, שהאבון הזה הוא האבון החמור ביותר מכל האבונות. על סמך מה הוא אומר את זה? נכון? מאמרי חז"ל במסכת נידה, שחז"ל מאוד מאוד מחמירים על זה, ואומרים שכל מי שנכשל בזה, כולו רוצח, מסוחט ילדים, והרי הוא בנידוי למעלה וכו' וכו'. אבל בעיקר זה בנוי על ספר הזוהר. שמרן הבית יוסף ראה לנכון לפסוק הלכה, נכון? אפשר להגיד שמרן הבית יוסף היה באזור
יחד עם הארי הקדוש והרמק בעיר הקודש צפת, ולכן הוא היה מהחבורה הקדושה הזאת. והם הבינו בתוך המאמרים של ספר הזוהר שהפגם החמור והגדול הזה זה פגם שנוגע לכל המציאות של גלות ישראל וגאולת ישראל. והדבר הזה זה לא רק על הכלליות של הגאולה של העם היהודי, רק זה גם על הגלות הפרטית של כל נפש מישראל ועל הגאולה הפרטית של כל נפש מישראל. והאמת היא שרב ישראל בעל שם טוב גילה לנו כבר שזה שלובים, זה הולך שלוב, זה הולך ביחד. יש ממרה מפורסמת מהבעל שם טוב, שהבעל שם טוב הקדש אומר על הפסוק, קרבה אל נפשי גאלה, שהגאולה הכללית של כל העם היהודי עומד ותלוי בגאולה הפרטית של כל יהודי ויהודי. כשאדם מוציא את הנפש הפרטית שלו מהגלות שלו, זה משפיע על הגאולה הכללית. קרבה אל נפשי, אם אתה תצליח לקרב את הנפש שלך לבורא העולם, אתה תצליח לגרום לגאולה הכללית של העם היהודי. בספרי קבלה מבואה, שזה בנוי על הספר הזוהר, יש רמ"ח איברים, יש שס"ה גידים, יש רמ"ח מצוות עשה, ויש שס"ה לא תעשה. כל עוון, כל עבירה, פוגמת באחד מרמ"ח האיברים, אחד משס"ה הגידים. כל מצווה, כל עמידה בניסיון, מחזקת את אחד מרמ"ח האיברים, אחד השס"ה הגידים הגשמיים, ודאי הרוחניים, שזה הסוד של הרמ"ח איברים רוחניים, והשס"ה גידים רוחניים, שזה כנגד רמ"ח מצוות עשה, ושס"ה לא תעשה, שזה כל התרי"ג מצוות, ועוד השבע מצוות דרבנן, שביחד זה כתר מצוות, שזה הסוד של תו, ריש, חף, אותיות שיש בעשרת הדיברות, שעל זה כלל ישראל קיבלו במעמד הר סיני את הכתרים העליונים, הכתרים הרוחניים, שזה אורות רוחניים שמתלבשים על הרמ"ח איברים ושס"ה גידים רוחניים שיש לבן אדם. אומר הזוהר הקדוש וכתוב בכתבי הארי, גם הברית, הערעורים רעים, ההסתכלויות האסורות שהם גורמים את הערעורים רעים, שזה רחמנא ליצלן בסופו של דבר מביא את הפגם הנורא והעצום של זרע לבטלה, הפגם הזה נקרא פגם של כל הרמ"ח איברים וכל השס"ה גידים. לכן השולחן ערוך, הבית יוסף מרמז שם, שזה בעצם אמר חז"ל, בוודאי שבתוך המאמרי חז"ל האלה מתלבשים כל סודות התורה, שהזרע של הבן אדם זה מאור עיניו וכל כוחו של הבן אדם, גם על פי דרך הטבע. זה מגיע מהמוח, זה עובר את כל חוט השדרה, זה לוקח את כל הכוחות של כל הרמ"ח איברים ואת כל השס"ה גידים, עם חלילה וחס. זה יוצר, רחמנא ליצלן, הסדרה אחרא, במקום שיבצר מזה מצב של ייחוד, קודשא, בריחו ושכינתא. אדם מתחתן כדת משה בישראל, והוא חי על פי התורה וההלכה, נהיה מזה ייחוד, קודשא, בריחו ושכינתא. הבעל הוא בסוד קודשא, בריחו, האישה היא בסוד השכינה, ונהיה מזה ייחוד עליון בעולמות העליונים, עם חלילה וחס. האדם פוגם, זה נהיה רחמנא ליצלן ייחוד של סמחמם ולילית. הוא רחמנא ליצלן נפח להיות מרכבה לסמחמם א' למד, שזה הסטרא אחרא צד הזכר, והוא הפך את עצמו רחמנא ליצלן ממצב של קודשא בריחו למצב של סמחמם א' למד. שהסמחמם זה הכוח הטומאה כנגד הזעיר אנפין דקדושה. ובמקום שיבצר ייחוד עם השכינה הקדושה, שיבצר מצב שרואים את הקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם הזה, שזה נקרא שכינה. מה זה שכינה? פירוש הפשוט, ודאי על פי הקבלה, זה מרמז על דברים רוחניים עליונים שלנו השגה בהם. אבל מה שכל אחד יכול להבין בצורה הפשוטה ביותר, כמו שאנחנו אומרים, סוף כל תפילה. אנחנו יודעים שכל תפילה ותפילה זה ייחודים בעולמות העליונים. מי שיפתח את נפש החיים, הוא ילמד מה שרב חיים ולוז'ינר כותב באריכות. נכון, אנחנו מתפללים על רפואה ועל פרנסה ועל דברים גשמיים, אבל 120 חכמי ישראל שהם היו מכנסת הגדולה, אנשי כנסת הגדולה, הכניסו בתוך המילים הפשוטות האלה סודות רוחניים ונוראים לפי מה שיש בעולמות העליונים. ונהיה מכל תפילה ותפילה נהיה ייחוד קודשא בריחו ושכינתא בעולמות העליונים. מה זה הפירוש הפשוט של זה?
לקראת סוף התפילה, בגיעים לתפילת עלינו לשבח, שם אנחנו אומרים, ועל כן יקרב אליך השם אלוקינו, לראות מהרה בתפארת עוזך, להעביר גילולים מן הארץ, והאלילים קרות יקריתו, לתקן עולם במלכות שקי, בכל בני בתיו, ועשר יקראו בשמך. זה נקרא שאתה מגלה את היו"ד קי וו"ד קי בתוך האל"ף דל"ד נון יו"ד. היו"ד קי וו"ד קי זה היה, הווה ויהיה, זה קודש הבריחו, זה הגילוי של האלוקות לפי מה שנמצא בכל העולמות העליונים. לא כפי שאני נקרא, אני נכתב. אני נקרא באל"ף דל"ד נון יו"ד, אני נכתב ביו"ד קי וו"ד קי, אומרת הגמרא, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור ודור. שמי יו"ד קי וו"ד קי. זכרי להזכיר אותי א' ד' נ' י'. הא' ד' נ' י' זה הסוד של הגילוי של היו"ד קי וו"ד קי בעולמות שלנו. זה השכינה הקדושה. אם אדם שומר את הברית, הוא עושה ייחוד בין הוויה ועדני. הוא מייחד ומהווה ומגלה את הקדוש ברוך הוא, את כל הגילויים הרוחניים בעולמות עליונים, כאן בעולם התחתון שלנו. אם חלילה וחס, אדם פוגם במחשבותיו, פוגם בעיניים, רחמנא ליצלן נכנס לאבונות ופגמים מעשיים, זה הופך את המצב למצב של סמך מנבלית. ואז רחמנא ליצלן, הקליפה הנוראה הזאת תופסת את הניצוצות דקדושה ממנו, והיא מתעברת מהם, והיא מולידה שדים ורוחות. רחמנא ליצלן, כך אומר הזוהר הקדוש. הגמרא מרמזת את זה בכל מיני רמזים, בכל מיני מסכתות, גם במסכת ברכות, גם במסכת נידה. אבל זה אומר הרי הקדוש גילויים גדולים, מה זה קריאת שמע של המיטה, שהגמרא אומרת, מזיקים בדלים ממנו, מי זה המזיקים האלה? אומר הרי הקדוש, זה יהיו לה מזיקים שאדם ברא אותם במחשבותיו, בהסתכלויותיו, בפחד בפגם הברית רחמנא ליצלן. כשהניצוצות לקדושה שלו מתפזרים בתוך הלילית, בתוך הסמחמם, נולדים מהם השדים והרוחות, והם הם הגורמים לו לחטות, ולחטות, ולחטות, רחמנא ליצלן. אדם מרגיש פתאום שהוא מסובב עם מחשבות, עם הסתכלויות, הוא לא יכול להתגבר עליהם. למה אני לא יכול? למה? כי יש לך שדים ורוחות מסביבך. מי הוליד אותם את השדים האלה? רחמנא ליצלן, אתה בעצמך. הפגמים שלך. הזוהר אומר שהם נקראים נגעי בני אדם. הגמרא אומרת, אם אדם אומר קריאת שמע של המיטה, אז זה כמו חרב פיפיות בידו, והוא הולך עם החרב פיפיות, ועל זה נאמר בשיר השירים, 60 גיבורים סביב לה מגיבורי ישראל, כולם אחוזי חרב ולומדי מלחמה, איש חרבו על ירחו, אומר הארי, על ירחו זה הירח, זה הסוד של קדושת הברית, מפחד בלילות, כי הלילית הזאת, הסמך ממסית רעה, רוצה כל הזמן להתגבר על הבן אדם ולהכשיל אותו עוד ועוד ועוד. כל הצדיקים, בכל הדורות, ניסו איך למצוא דרך לתת כוח לבן אדם לא ליפול לפגמי הברית, ואיך לתקן את הפגמים. הזוהר הקדוש, במקום מסוים אומר הזוהר בשם רבי יהודה, שעל הפגם הזה לא מועיל תשובה. אלא תשובה יתרתה, תשובה עילה, שהרבה מאוד מפרשי הזוהר מנסים להסביר מה הכוונה, ופשוט הכוונה היא שבמידת התשובה יש שתי מערכות. זה נקרא בגמרא כבר מסכת יומא ועוד מקומות, תשובה מהירה ותשובה מאהבה. שהגמרא כבר מרמזת, תשובה מהירה יכולה להפוך זדונות לשגגות, אבל עדיין נשאר רושם. תשובה מאהבה הופך את הכל לזכויות, ולא נשאר שום רושם. ארפה משובתם, אומר השם, אוהבי נדבה, יש פסוק, שהגמרא אומרת, אם אדם חוזר בתשובה מאהבה לבורא העולם, שם לא נשאר רושם כלל, אדרבה, עוונותיו נהפכים לזכויות. מה זה תשובה מהירה, מה זה תשובה מאהבה? אז ודאי, בפשטות מבינים שתשובה מהירה, שאדם מפחד מאלוקים. או מפחד ממנו בעולם הזה שלא ייתן לו מכות, או מפחד ממנו בעולם הבא שלא ייתן לו גיהנום. ודאי שזה טוב, אבל זה לא התכלית. כל התשובה מהירה זה כדי להביא אותנו בסופו של דבר לתשובה מאהבה. ותשובה מאהבה זה באיזשהו מקום, זה נקרא על פי הקבלה תשובה מהירה, תשובה דרך ספירת המלכות, ותשובה מאהבה זה דרך תשובה מעולם הבינה. זה השורש של המלכות. זה כבר ההתבוננות שאדם מתבונן בגדולתו של בורא העולם, ומתוך ההתבוננות שבליבו נכנסת בו כזאת אהבה לבורא העולם, וכזאת יראה פנימית לבורא העולם,
זה גורם לו לחזור בתשובה. רק תשובה כזאת יכולה לגרום לבן אדם לחזור בתשובה. באיזה מקום זה, כתוב אומרת, אהבה זה שמחה. מרוב שמחה בבורא העולם, שמחו בשם, אז אני אוהב אותו. אז אני אומר, איך אתה תהיה חוויתי, איך פשעתי. זה לא אני מפחד ממשהו. האהבה הגדולה הזאת והשמחה הגדולה הזאת גורמת לו לחזור בתשובה. צדיקים עמלו על זה בכל הדורות, איך לגרום לבן אדם, לעורר אותו בתשובה, גם מהירה, שיגיע גם כן לתשובה מאהבה. אבי הקדוש גילה תיקונים, תעניות, סיגופים, פי הארי, על כל פגם ופגם בנפרד של זרע לבטלה, אדם צריך לעצום פידה לתעניות. 84 יום ברצף. לא יעזור אחרת. יעקב אבינו, ריש ישפויני, טיפה הראשונה, אומרים חזל, זה היה עם ראובן, היה בגיל 84. כנגד זה אנחנו צריכים לעצום פידה לתעניות, והרי הקדוש עושה חשבונות עצומים, לא סתם פידה לתעניות. זה לעשות שאם האדם פגם בברית, פגם בשם הקדוש מבית פעמיים, זה לעשות של אקיה, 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 ארבע פעמים אקיה, אז זה בגימטריה פידה לת, כדי לתקן את הפגמים של ארבע פעמים אקיה, כדי לתקן את הפגמים של פעמיים מבית, לעשות של שם מבית הקדוש, אז הוא מגיע לפי דלת העניות, זה לא סתם פי דלת המציאו, בגלל שיעקב אבינו בגיל 84, צריך לצום 84, לא, זה יש בזה סודות נוראים. באו צדיקים אחרי זה ואמרו, אין לנו כוחות לזה. אז הקילו לנו, פעם אחת בימי שובבים לפחות, שיהיה מצב של פי דלת העניות, עד שבאו צדיקים אחרי זה אמרו, גם זה אי אפשר. אז עשו פדיון פידה לתעניות. זה הכל בדיעבד. הם כותבים בעצמם, זה בדיעבד, אבל מה לעשות? אין כוחות לאנשים היום לצום. עוד 5 פעמים פידה לתעניות. אז היום ככה נוהגים, ועושים אשרי עם ישראל שעושים את זה בימי השובבים. יש הרבה מאוד מקומות בארץ ובחוץ לארץ היום גם. אח שדורה, מתאספים אנשים ביחד וצמים יום אחד, לפחות חצי יום. ופודים את השאר בפדיון פידה לתעניות. באו צדיקים אחר כך והוסיפו דף גמרא, זה גם פידה לת. ללכת לפדיון הבן, זה גם סוד של פידה לתעניות. עשו לנו, מקילו לנו. הכל כדי להביא למצב איך לגרום לנו להכניס בנו הרהורי תשובה, גם של יראה, שמשם נגיע לתשובה מאהבה, כדי לחפר את העוונות. ויהיו לנו כוחות להתגבר על העוונות מעכשיו ועד היום. צריכים גאולה, צריכים ישועה. ואין מי שמפריע יותר לגאולה הפרטית של הבן אדם ולגאולה הכללית של כלל ישראל כמו הפגמים האלה שזרע לבטלה. זה לא סתם חז"ל הכניסו לנו בכל תפילת מוסף של שבת, של ראש חודש, של יום עם טובים. מפני חטאינו גלינו מארצנו ונתרחקנו מעל אדמתנו ושם אומרים ונפוצותינו כנס. הפירוש הפשוט כן, נפוצתנו, כל כלל ישראל נפוץ. אבל הרי הקדוש והזוהר הקדוש, לא, לא, לא.